אתם צופים עכשיו במסך שחור. עוד מעט יתחילו לרצד תמונות, אך אל דאגה, אתם תישארו פסיביים. אם כרגע היו רצים תכנים ויזואליים על המסך, אולי היה לי סיכוי שתישארו איתי כשאתחיל לפרט מהי טכנולוגיית טלוויזיה. אך כיוון שזהו לא המצב, וכדי שלא תתחילו להתפזר, אסכם זאת במשפט אחד קצר שאמר אורסון וולס. אני שונא טלוויזיה. אני שונא אותה כמו שאני שונא לאכול בוטנים, אבל אינני יכול להפסיק לאכול בוטנים. רוצה לשמוע מעשה וגזר, שרה אותו בגן הילד סבא אליעזר. אתה עמדי כאן ואל תזוז בספר. 3-4. היי חפר, מה העניינים? תגיד, כמה אתה נותן לחתונה? קצת בעיה, גיסנו, בעיה עם כסף עכשיו. אבל למה הפלזמה? למה? אתם לא הוצאה לפועל, אתם הוצאה לפועל. דרק שרם, תגיד לו מזל טוב, חוגג היום 38. הנה אנדרסון, נגמר הבא זה למכבי תל אביב, והאם יהיו כאן נקודות השופטים מאשרים? 2. למה נפרדתי ממנו? שמי שתצעק את זה? היא הייתה עם מישהו אחר בטורקיה, מה הבעיה? מה, אסור לנו ליהנות בבודרום? היינו בבודרום וזה, בכיף. מותר, ג'ייסון. ג'ייסון דנינו, ג'ייסון. נתניהו נפרד מהקהל שהריע לו בחום לקראת המפגש שלו. ידעו להגיד לו. It's so much fun. מעניין מה היית עושה אם לא היית עושה את מה שאתה עושה. מעניין מה את היית עושה אם לא היית עושה מה שאת עושה. מעניין מה הייתי עושה אם לא הייתי עושה מה שאני עושה. מעניין מה היינו עושים אם לא היינו עושים. מה אתה עושה? מה את עושה? מה אני עושה? מה את עושה? מעניין מה אתה עושה? מעניין מה הם עושים? מה זה מעניין? מה זה משנה? העיקר שיהיה פה קצת שקט או הרבה מאוד רעש כדי להתגבר על הרעש. אין פה זמן להתעכב על עניין. כל אחד יודע, וכל אחד יודע, וכל אחד יודע לראות באפלה, לראות באפלה, לראות באפלה. לסגור את הדלת לפעמים חשוב, לשבור את הסכר זה עניין אחר, כי מה שנכנס כדאי שיצא. מעניין מה הייתי עושה. מעניין מה היית משנה וכמה שונה הייתה נראית השנה. מעניין מה היית משנה וכמה שונה הייתה נראית השנה. מעניין מה הם היו עושים. מה הם עושים? מה אני עושה? מה אתה עושה? מה את עושה? מה אנחנו? מה זה מעניין? מה זה משנה? העיקר שיהיה פה קצת שקט או הרבה מאוד רעש כדי להתגבר על הרעש. אין פה זמן להתעכב על עניין.